ובדבר השאלה, באילו דברים ראוי שנתנהג בפרישות על פי תורתנו? אומר בתשובה לכך כי יש להתנהג בפרישות על פי תורתנו בשלושה דברים. הראשון, בזמן שאנו מתעסקים עם בני אדם אחרים ונמצאים בחברתם. השני, בעניינים שנוגעים רק לנו ולא לבני אדם אחרים, ושאנו עוסקים בהם בחושנו הגשמיים ובעברנו הגלויים. השלישי, במה שנוגע לענייני מצפוננו ומידותינו ומחשבותינו והיעורנו התמונים בליבנו, הטובים והרעים, הנוגעים לנו בלבד. ואבאר לך בדרך קצרה כל אחד משלושת הדברים הללו כפי יכולתי בעזרת השם. דרך הפרישות שראוי לנו להתנהג בה כשאנו נמצאים בחברת בני אדם היא להסביר פנים ולהראות שמחה כשאנו פוגשים בהם, ושנתנהג כלפיהם בכניעה ובשפילות וברוח נמוכה, ושנדבר אליהם בלשון רכה, וכן שנרחם ונכון ונחמול עליהם, ונסיר את טרחתנו מעליהם, ונזכור את הטוב שבהם, ונעשה עמהם חסד, ושלא נצפה להנות מהם, ולא יעלה בדעתנו לקחת מהם דבר שהוא שלהם, וכן שנעזרם בכל דבר שיביא להם תועלת לרוחניותם ולענייניהם בעולם הזה, ונכוון אותם אל הדרך שהאלוקים רוצה בה, וכן שנשמע בסבלנות כאשר ידברו עמנו קשות, ונבקש את צורכנו מהאלוקים ולא מהם, ושנימנע מלשבת בחברת בני אדם לשם אכילה ושתייה וצחוק, וגם שנשמר מכל דבר העלול להביא אותנו לאמרות את פי השם מפני חברתם, ולצאת על ידי כך מגדרי הצניעות והמוסר וכיוצא בזה. והפרישות שראוי לנו להתנהג בה בדבר השני, שהם עניינים הנוגעים רק לנו ושאנו עוסקים בהם בחושנו הגשמיים ובעברנו הגלויים, נחלקת לשני חלקים. האחד, פרישות ממה שאסור לנו לעשות, והם איסורי הלא תעשה. והשני, פרישות ממה שמותר לנו, כלומר מכל סוגי ההנאות המותרות לנו, וכל אחד משני החלקים הללו נחלק לשלושה חלקים. והנה, כל מה שנאסר לנו על ידי התורה כלול בהכרח באחד משלושה סוגים. הסוג הראשון, דברים שהאדם מתאווה להם בטבעו, כגון זנות, גזל, ריבית ואכילת מאכל ושתיית משקה האסורים לנו. הסוג השני, דברים שהאדם אינו שונא בטבעו, אך גם אינו מתאווה להם, כגון לבישת בגד שעטנז, הרכבת כליים, אכילת בשר בחלב, אכילת חלב, ועוד הרבה דברים הדומים להם. הסוג השלישי, דברים שהאדם שונא בטבעו ונפשו מתאבת אותם, כגון אכילת נבלה ומתה, אכילת דם, אכילת הרבה מבעלי החיים שהאדם לא היה רוצה לאוכלם אפילו אם היו מותרים לו באכילה, כשמונה שרצים שנתפרשו בתורה והדומים להם. וראוי לך, אחי, שתרגיל את נפשך להתנהג בפרישות בכל מה שציווה עליך האלוקים לפרוש ממנו, עד שתגיע לידי כך שתתאב ותמאס בכל סוגי התענוגות והתאוות האסורות ללא גבול, עד שיהיו שווים בעיניך הדברים האסורים שטבעך מתאב אותם,
והדברים האסורים שטבעך משתוקק להם, ויהיו דומים בעיניך המשגל האסור ולקיחת ממון באופן שאסרה תורה, או ההתכבדות בקלון חברך והדיבור בגנותו, אשר האדם בטבעו רוצה ומשתוקק להם, לאכילת העכבר והדם והשקט, אשר טבעך מתעב אותם, ונפשך שונאת אותם. וכשתגיע אל המדרגה הזו, ותפרוש מן הדברים האסורים בלא שתצטרך להכריח את טבעך, ובלא שהדבר יהיה קשה, נפשך תהיה בכלל כיתות הצדיקים הניצלים מן החטא והמכשול, אשר נאמר עליהם לא יעונה לצדיק כל אבן. וגם צורת ההשתמשות בהנאות המותרות שניתנו ברשותנו והותרו לנו נחלקת לשלושה חלקים. האחד, ההשתמשות בהנאות באופן שהאדם אינו מכוון לשם תענוג, ובמידה שאינו יכול להתקיים בלעדיהן ואין לו תקנה מלבדן. והשני, השתמשות בהנאות המותרות במידה מרובה מעבר להכרח, מתוך כוונה להתענג בהן, אך רק במידה בינונית, לא הרבה מדי ולא מעט מדי, כגון שממלא את צורכו לאכול על ידי אכילת לחם משובח ותבשילים שנתבשלו היטב, ושותה יין טוב בדרך ממוצעת, וכך גם הנהגתו בעניין מלבושו ודירתו ושאר ענייניו. והשלישי, השתמשות מרובה בתענוגים המותרים שבעליהם מפריז בהשתמשות בהם, עד שהם גורמים לו להיכשל גם בתענוגים אסורים. בנוסף למה שהם תורדים אותו מלקיים את חובות האלוקים המוטלות עליו, כמו שנאמר, פן ישתה וישכח מחוקק. וראוי לך, אחי, שתתנהג בפרישות ותפרוש מן התענוגים המותרים כפי יכולתך, עד שיהיו שווים בעיניך לתענוגות האסורים עליך. פן תעזוב את התורה ותניח את קיום חובותיך שהנך חייב בהם, וכבר יודע הנך מה שציווה הבורא יתברך את המלך באומרו, ולא ירבה לו נשים, ונאמר רק לא ירבה לו סוסים, ונאמר הלו על אלה חטא שלמה מלך ישראל, גם אותו החתימו הנשים הנוכריות למרות חוזק שכלו ורוב תבונתו וגדולתו. לכך גם אתה, כפי מידת בינתך, ישמר לך ושמור נפשך, ופרוש מכל מה שמונע ממך לקיים את מצוות האלוקים, ולכל הפחות בלבך ובמצפונך, אם אינך יכול להתפנות ולעסוק רק בענייני העולם הבא, מפני שאינך טרוד להשיג את צורכי מזונותיך ומחייתך, ומפני עסקך בהם, כמו שהזכירו רבותינו זכרונם לברכה, על הרבה מהם שיחד עם היותם טרודים בענייני העולם הזה, היו פורשים ממנו, כמו אבא חלקיה, שהיה מזכיר את עצמו לחפירת האדמה, בשמי היה עוסק במלאכת הבניין, והלל שהיה מתפרנס מחטיבת עצים. לכן אל תמנע ממך פרישותך בלבך לעסוק בענייני העולם הזה, שהרי אתה מתכוון בכך לעבוד את האלוקים, כפי שהקדמנו לאל. אך כאשר תוכל לעזוב את עסקי העולם הזה, תניחם, כדי שתוכל לעבוד את הבורא, אולם למרות דברנו, אל תסתפק בכך גם אם הינך תרוד, מפני שעליך לדאוג למזונותיך. ואז הבורא יתברך המשקיף על מצפונך, יעזור לך לקיים את רצונך לעובדו גם על ידי מעשה גופך, כמו שאמרו חכמי רבותינו זכרונם לברכה, כל המקיים את התורה מעוני, סופו לקיימה מאושר, וכל המבטל את התורה מאושר, סופו לבטלה מעוני. וראוי לך להתאמץ, לכבול את חושיך ואת תנועות איבריך הגלויים
כפי שאבאר לך. ובראשונה תתרגל לכבול את לשונך ולחסום את שפתך, ותחדל מלדבר דברים בטלים, עד שיהיה לך קל יותר להזיז את האיבר הכבד ביותר מבין איבריך, מאשר להניע את לשונך. כי הלשון ממהרת יותר משאר האיברים לחטא, וחטאי הרבים יותר מחטאי כולם, מפני קלותה ומהירות תנועתה, או מפני שמשלימה את מעשיה בקלות, וביכולתה לעשות טוב או רע ללא כל סיוע. ומפני כך, אחי, מן הדין, עליך להתאמץ, לחסום אותה, ולמשול בה, ואל תתיר לה לדבר, אלא דיבור שלא תוכל לקיים בלעדיו את מצוות התורה, או לעשות את צרכיך בעולם הזה. וקצר מדיבורך מיותרים בכל יכולתך, ואז אולי תנצל מנזקיה, כמו שאמר שלמה המלך, מוות וחיים ביד לשון. והקדם את פרישות הלשון לפרישות שער החושים והאיברים, מפני שיותר קשה לפרוש ממנה מאשר לפרוש משער החושים והאיברים. כמו שאמר דוד המלך עליו השלום, מי האיש לחפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב, נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה, ובספרנו הקדושים כתובות הזהרות על מיעוט הדיבור, ואין הן נעלמות מאיש, מפני שהן רבות ומפורסמות. וכאשר תרצה להיווכח כי נכון הוא מה שאמרתי שחטאי הלשון רבים, קבל על עצמך לזכור את כל הדיבורים שיצאו מפיך במשך היום, בזמן ששהית בחברת בני אדם, והיית מעורב עמהם, ואם גם תוכל לכתוב אותם, עשה זאת. ואחר כך העבר את אותם דיבורים בלבך ובמחשבתך בלילה, בזמן שאינך פנוי מעסקיך, ותראה אילו דיבורים מהם היו לצורך, ואילו מהם היו מיותרים, שלא הועילו לך, ואילו מהם הביאו לך נזק, כלומר כמה מהם היו דברי כזב ורכילות ושבועות ולשון הרע. ואז יתברר לך כמה הפסדת מדיבורך אלה, ותיווכח כי נכשלת וחטאת, וזכור אותם תמיד כפי שאינך זוכר את חטאי אויביך, ואל תתנהג כך רק במשך זמן מועט, אלא ימים רבים עד שלשונך תתוקן ותמעט בדיבוריך. ואת דיבוריך הרבים תחליף במחשבה רבה ובבחינה תמידית ובחשבון נפש על דיבוריך, כי המחשבה היא כנר מאיר שאינך מכניס על ליבך. וחשבון הנפש הוא כשמש, המאירה באורה את מצפונך, ומגלה לך את מה שמוסתר בו מן הטוב ומן הרע. והלשון היא שער המצפון, ואם הלשון תהיה מופקרת ולא תטיב לשמור על מה שיש בתוך המצפון, יהיה שער האוצר פתוח ויצא ממנו מה שאינך רוצה שיצא, ויתגלה מה שאין התגלותו טובה בעיניך. אך אם אינך שומר את השער, אינך שומר את האוצר ומה שיש בו, כמו שאמר שלמה המלך, גם אוויל מחריש חכם יחשב, ואמר אל תיבהל על פיך ולבך, אל ימהר להוציא דבר לפני האלוקים. ואמר, אל תיתן את פיך לחתי את בשרך. ואחר כך תשתדל לעצום את עיניך ולמנוע מחוש ראייתך להביט אל מה שאין לך בו צורך, או על מה שיתריד את לבך מלחשוב במה שמועיל לך. ופרוס פרוש מהראייה המיותרת כפי שאינך פורש מלהסתכל במה שמזיק לך. וכבר הזהיר הבורא על ראיית העיניים באומרו, ולא תתרו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה, ליבה ועינה תראה סרסורי דחטאה, אלא ישתמש בחוש ראייתך והבטתך, כדי להביט אל יצירות הבורא יתעלה,
ולהתבונן בהן, ותלמד ותבין על ידן את יכולת הבורא ואת חוכמתו ואת טובו, כמו שאמר דוד המלך עליו השלום, אם ארא שמך מעשה אצבעותיך, ונאמר השמיים מספרים כבוד אל, עד סופו של המזמור. ואחר כך תשתדל לאטום את אוזניך מלשמוע את מה שאין לך בו צורך, ופרוש כפי יכולתך מלשמוע דיבורים מיותרים, ואל תאזין ותשמע מה ששמיעתו לא תועיל לך, שהם הדיבורים המיותרים ודברי כזב ורכילות ולשון הרע, ופרוש ממה שיביא אותך להמרות את האלוקים ולעזוב את מצוותיו, שהם מיני הזמר והניגון והצחוק והרינה שיתרידו אותך מלקיים את המצוות ומלעשות מעשים טובים, אבל הט אוזניך אל דברי החכמים היודעים את השם ותורתו, כמו שאמר שלמה המלך, הט אוזניך ושמע דברי חכמים, ונאמר אוזן שומעת תוכחת חיים. ותשתדל אחר כך לאסור את חוש הטעם, על ידי שתאכל ותשתה רק כדי צורך מחייתך, ותפרוש ממה שמעבר לכך. והתחבולה להתרגל לכך היא שתמעיט בסוגי המאכלים הבאים להתאים וללפת את הפת, ותסתפק בסוג אחד אם תאכל, וגם ממנו תמעט כמה שתאכל. ומטרתך באכילתך תהיה לסייע ללחם להגיע אל בטנך ולא לשם תענוג. ותרגיל את עצמך לפעמים לאכול את הלחם גם ללא תוספת, כדי להרגיל את טבעך לכך, עד שיקל עליך הדבר בזמן שהתוספות יימנעו ממך. אם תוכל להימנע מסוגי התוספות שהכנתם כרוכה ביגיעה בתורך, ולהסתפק במה שאין בהכנתו שום יגיעה, כגון זיתים, תאנים וענבים והדומה להם, עשה זאת. ואכילתך ביום תהיה קלה יותר מאכילתך בלילה, אם אינך נוהג לאכול פעמיים ביום, כדי שתהיה תנועת איבריך ביום קלה, ויקל עליך לקיים את ענייני תורתך ולעסוק בענייני העולם, ואחר כך תגיל את עצמך להתענות. אם גופך חזק, לפחות יום אחד בשבוע, וכל מה שתוכל לעשות כדי להרגיל את נפשך שלא להחשיב את ענייני האכילה והשתייה, כדי לייסר את תאוות נפשך, עשה, וכוונת אכילתך תהיה כדי לקיים את נפשך יותר מאשר לזונה ולהזביעה. ושתייתך תהיה מים, אלא אם כן תהיה מטרתך בשתיית היין לשם תועלת גופך, או כדי להסיר דאגה מלבך, כמו שנאמר, תנו שחר לעובד ויין למרי נפש. אך ייזהר מלהרבות בשתייתו ומלהפריז בו, ושלא להתקבץ עם בני אדם לשתייתו, כי אז יהיה מחובך הגדול ביותר לתורתך ולענייניך בעולם הזה. הוא כבר הזהיר על כך שלמה המלך די הצורך באומרו לץ היין הומה שחר, ואמר על ריבוי האכילה והשתייה, אל תהי בסובעי יין בזוללי בשר למו, כי סובע וזולל יברש וכרעים תלביש נומה. ואחר כך ישתדל למנוע מידך לגעת ברכוש הקיים בעולם שאינו שלך, ופרוש מכל סוגי הגניבה והעונאה והגזל ומלהרה לאחרים, ואל תניע את ידך לקחת מממון חברך, אם לא חשבת בתחילה אם אחרית המעשה רע או טוב. ושמור על מוסריך וצניעותיך גם כאשר תתנסה ותעלה לגדולה, ואל תרע לבני האדם, כמו שאמר ושומר ידו מעשות כל רע, ונאמר נוער כפיו מתמוך בשוחד, אלא השתמש בידיך לקיים את מצוות הבורא, ופתח אותן לתת צדקה לעני ולרש, כמו שאמר הכתוב, פתוח תפתח את ידיך לאחיך, ונאמר כפה פרסה לעני. וכמו כן עליך להשתמש בידיך ולעסוק במלאכה, שתשיג על ידי את צרכיך, ושתמנע ממך מלבקש מתנת בשר ודם, או לקחת ממון האסור לך, או להזדקק לחסדיהם של אלה שמעניקים לך ממון ומטיבים ממך, ולמכור בכך את זכויותיך ואת חסדיך
למי שמתחסד עמך, ולא תהיה למסע על בני אדם, כמו שאמר אחד מן החכמים, האלוקים ירחם על מי שעבד את העולם ופרש ממנו, ופרישותו לא הייתה למסע על אחרים, על ידי שסילק מעליהם טרחת השגת צרכיו, ואסג בעבריו באחד מסוגי המלאכות, כמו שנאמר, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך, וכבר נאמר, כי תחילת הפרישות סידור הפרנסה, ונאמר עוד כי תחילת הפרישות שלא יתרוד ובודאג ממחשבתו על מזונו וצרכיו, כלומר על ידי שיתייגיע בעסק או במלאכה להשיג את צרכיו, ואחר כך יתנהג כך גם עם רגליך, ומנע מהן מללכת עם הרשעים המבקשים את המותרות, כמו שנאמר, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך התאים לא עמד, אלא רוץ לכל המעשים הטובים ולמקום מושבם של החכמים, כמו שנאמר, הולכת חכמים יחכם, ונאמר, למען תלך בדרך טובים. וכבר קיבץ הכתוב יחד את כל פרישות החושים שהזכרנו קודם ואמר, מי יגור לנו אש אוכלה? ומי יגור לנו מוקדי עולם, הולך צדקות ודובר משרים, מואס בבצע מאשקות, נוער כפיו מתמוך בשוחד, אותם אוזנו משמוע דמים ועוצם עיניו מראות ברע, וכן קיבץ אותם יחד גם שלמה המלך והוסיף, והזכיר עמם את רוע הלב ואומרו, שש הנה שנה אדוני, ושבע תואבות נפשו, עיניים רמות לשון שקר, וידיים שופכות דם נקי, לב חורש מחשבות אבן, רגליים ממהרות לרוץ לרעה, יפיח כזבים עד שקר, ומשלח מדנים בין אחים, וכן הוזכרו כולם יחד במזמור, השם מי יגור באוהליך. וראוי שתלמד מכך אחי, כי לא תוכל להיות פרוש אפילו אם לא תתנהג בפרישות רק באחד מן האיברים, מפני שחלקי הפרישות הם כאבני בדולח המחוברים בחוט, שאם תתירו כדי להוציא ממנו אבן אחת, יתפזרו כולן ויתנתק חיבורן, על כן ישתדל להיזהר בכל חלקי הפרישות, ואז כל אחד מהם יעזור לך לקיים את השער, כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, שמצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה, ושלמה המלך אמר, על המעשים הטובים הגוררים אחד את רעהו, אשרי אדם שומע לי לשקוד על דלתותי יום יום, לשמור מזוזות פתחי. בתחילה אמר שומע, ואחר כך אמר לשקוד, ואחר כך לשמור. והפרישות שאנו צריכים להתנהג בה, בדבר השלישי שהוא ענייני מצפוננו, מחשבותינו, ויצרי לבבינו הטובים והרעים הנוגעים רק לנו. תחילת הפרישות הזאת היא שתפרוש מקנייני העולם במעשיך ובמחשבותיך, ותעסוק בהם רק לשם השגת מזון ופרנסה, ולא כדי להשיג תענוג מתענוגי הגוף, ולא כדי להגיע אל המנוחה והסררה, או להתפאר בממון העולם הזה, הקלה במהרה. ותהיה פרישותך לשם האלוקים מתעלה, ולא כדי לקנות לעצמך שם, ולא כדי להתפאר בכך שאינך פורש מהתענוגות, ולא כדי להרבות את ממונך על ידי פרישותך, ואל תתנהג בפרישות מעבר למה שצוותה עליו התורה. ותתענה בשבתות, ובמועדים ובראשי חודשים, ותמנע ממה שחייב אותך הבורא במצוות פרו ורבו, אלא התנהג בפרישות על פי דרך התורה והדת בענייניך הגלויים ובענייניך הנסתרים. ואחר כך תקצר במהווייך ושאיפותיך בעולם הזה, כאילו אתה נוסע ממנו בערבו של אותו היום, ואחר כך עשה חשבון נפש עם עצמך, כפי שהקדמנו לבאר בשער חשבון הנפש, ואחר כך התייאש ואל תצפה למה שבידי בני אדם, ובטח באלוקים,
לקבל ברצון את גזירותיו ואת דיניו. וכמו כן, אינך חייב בכל חובות הלבבות שהקדמנו לבאר אותם בספר הזה, שהם העמוד שהפרישות מן העולם הזה נשענת עליו, חקור עליהם וקבע אותם בלבך, ועל ידיהם תגיע לכל טוב.